יש לי גם הכבוד וגם העונג לברך היום את פרופסור דינה פורט, שהיא היסטוריונית הראשית של יד ושם, והיא פרופסור אמריטה בחוג להיסטוריה של עם ישראל, והיא ראש מרכז קנטור לחקר יהדות אירופה בימינו, ומופקדת הקתדרה לחקר האנטישמיות והגזענות באוניברסיטת תל אביב. והיא הייתה ראש בית הספר למדעי היהדות על שם חיים רוזנברג, תפקיד שאני עומדת לסיים עוד מעט. והיא הייתה ראש החוג להיסטוריה של עם ישראל, והיא גם בן אדם. פורט הייתה עמיתת מחקר במכון ללימודים מתקדמים באוניברסיטה העברית, היא שימשה כחוקרת במרכז לחקר יהדות בישראל באוניברסיטת קולומביה, בסמינר של המכון הבינלאומי לחקר השואה ויד ושם, הייתה פרופסור אורח במרכז זים ללימודים אירופיים ולימודים יהודיים באוניברסיטת הרווארד, אוניברסיטת ניו יורק, במכון לזכר השואה, באוניברסיטה, וגם באוניברסיטה הבינלאומית בוונציה. זה היה ואיתו. כן, והיא נבחרה למרצה מצטיינת בפקולטה, את זה אנחנו נבחן היום. ומספריה, הוותיק ביותר זה הנהגה במלכוד, היישוב נוכח השואה, אני לא קוראת את כולם, אני קוראת חלק. מעבר לגשמי, פרשת חייו של אבא קובנר, שגם תורגם לאנגלית, ו-Israeli Society in the Holocaust and its Survivors, קפה הבוקר ברוח אשן, ריח אשן או ריח? ריח אשן. מפגשם של היישוב החברה הישראלית עם השואה וניצוליה, והיא תרצה היום על 5 אפיפיורים, 4 ביקורים. ככה אומרים? כן, כן, טוב, למדתי אפיפיורים, לראשון, כן, מאיפה זה בא? מפופס. מפה. לא, זה... מה? מפה. אפיפיור, טוב, שיהיה איזה מילה לטינית, מה זה? עם הפאפים, כן? 4 ביקורים, 2 הצהרות, בתמורות ביחס הוותיקן, כאן אני לא נופלת, לעם ישראל בעקבות השואה. תודה לדינה ותודה לכם שבאתם, ואני מעבירה לך את הדבר שגם יש לך בנצח ביוטיוב. פילי פלאים. מה עושים את זה? פשוט מדבר על זה. זהו? זה הכל, שום דבר. אוקיי, אוקיי, יופי. אפיפיור. זה... חברים יקרים, רגע, אתם שומעים? לא, לא. לא, יפה מאוד. כן. אז זה כך. אוקיי, אוקיי. בעצם איזה פטנטים יש היום. רגע. או, עכשיו שומעים? שומעים בהחלט, ואת זה אני אתקע איפשהו פה. וזהו. זהו. טוב. חברים יקרים, אז זהו, למה התכנסנו היום סביב הנושא הזה דווקא? זה משתי סיבות עיקריות. האחת היא שכל נושא, או כמעט כל הנושא, של השינויים ויחסו של הוותיקן, של הכנסייה הקתולית, הצמרת של הכנסייה הקתולית, ההנהגה שלה, לעם היהודי בעקבות השואה, הוא נושא לא ידוע. אנחנו, אני אומרת, כציבור ישראלי, כמעט לא יודעים את הנושא הזה. יודעים קצת פה, קצת שם, שומעים שהאפיפיור הזה ביקר, שההוא ביקר, אבל את כל המסכת, בוודאי לא, הרוב המכריע לא מכיר, ואני התגלגלתי לנושא מזה ש... אני התגלגלתי לנושא מזה, רואי? רואי, בוא, שב פה. רואים? אתם לא יודעים, זה סוכן הנסיעות הכי טוב בארץ. וגם תלמיד שלנו. וגם תלמיד שלנו. כן, אין, הם לא יודעים איפה הוא. אני התחלתי את הנושא מזה שאני ראיתי פה ושם מסמך של הכנסייה. התחלתי לעניין את התלמידים שלי בסמינרים ל-MA ולדוקטורנטים, וגיליתי שהם לא יודעים כלום. אבל כלום בריבוע. כלומר, הם לא יודעים שום דבר על נצרות, על מנהגים, על חגים. גם ישו המסכן יצא בשן ועין. אחד התלמידים, ביקשתי ממנו לכתוב עבודת MA, ישו בספרי הלימוד לתיכון. אפשר לסכם את זה בעמוד 2, אין ישו בספרי הלימוד לתיכון, ואם הוא ישנו, הוא נבוך לשלילה מוחלטת. אני כבר לא מדברת על העולם החרדי ממש והאורתודוקסי, שישו זה ראשי תיבות, אתם יודעים,
לא מחמיאים במיוחד. בקיצור, לא יודעים. א', סיבה אחת היא שלא יודעים. ב', שזה תהליך שהולך וגובר, ואני הייתי רוצה לפתוח בהקדמה של כמה נקודות, נקודת ההתחלה ונקודה של ימינו, נקודת ההתחלה, נקודת הזמן של ימינו שבה אנחנו עומדים, לשאול כמה שאלות, אחרי כן בחלק האמצעי העיקרי להראות את ההשתלשלות של הדברים של מאז השואה ועד היום, ולבסוף לשאול איפה אנחנו עומדים עם הסיפור הזה היום, אוקיי? עכשיו, ולכן זה נקרא באמת חמישה אפיפיורים, ארבעה ביקורים, מתוכם ארבעה ביקרו בארץ ושתי הצהרות. אני אלך דווקא הפוך ואני אתחיל בשתי הצהרות. ב-1965 מסתיימת ועידת הוותיקן השנייה, או מועצת הוותיקן השנייה, והוועידה הזו, המועצה הזו, מוציאה ספר אב קרס, מסקנות הוועידה, זו הייתה ועידה מהפכנית, אני אגיע אליה בתיאור הסיפור, מהפכנית שאף ממש עשתה מהפכה בחיי הכנסייה, אבל אותנו מעניין שבתוך הספר אב הקרס הזה יש עמוד אחד, בקושי עמוד, זה בקושי עמוד, ובעמוד הזה שנקרא המסמך היהודי, בתוך ספר מסקנות הוועידה, המסמך היהודי, יש שלושה קטעים ששניים מהם הם בפירוש רעידת אדמה תיאולוגית ולא פחות מזה. הראשון אומר שהעם היהודי אינו אשם ברצח ישו. וזאת כבר דרמה אדירה, מה פתאום הוא לא אשם? ברור שהוא אשם, כן? זה מוסכמה מוחלטת, כנסו לכל כפר בצרפת, בפולין, על מה אנחנו מדברים? העם היהודי בוודאי לא הדורות שאחרי בית שני אינו אשם, וזה מאוד הגיוני, כן? כי איך אנחנו יכולנו להרוג אותו רטרואקטיבית, אבל גם היהודים שבבית שני, שחיו בימי בית שני, כתוב, היו מהם שדחפו למותו, דחפו, אבל לא ברציחתו. כלומר, הם אשמים בדחיפה, אבל לא ברציחה, מי שהוציא אותו להורג זה חיילים רומאים. מה קרה? זה קטע ראשון. הקטע השני הוא לא פחות דרמטי, אולי לנו הוא פחות נראה, אבל בכל זאת, הוא לא פחות דרמטי, והוא שעם ישראל הוא עדיין עם הבחירה, יחד עם הנוצרים. כלומר, זה עם בחירה וזה עם בחירה. אלוהים, כשהוא בחר בנוצרים, לא הסיר את בחירתו ולא הפר את בריתו. זה הכי חשוב, לא הפר את בריתו עם העם היהודי. ויש ברית ישנה ויש ברית חדשה. יש ברית ראשונה וברית שנייה, אבל הראשונה לא בטלה. והרי אנחנו, מה אנחנו יודעים? שכל ימי הביניים טענו שאנחנו עם מקולל וארור ואנחנו נמצאים שם רק כדי להעיד על צדקתה של הנצרות וכו', ואנחנו נראים כך ואחרת, והזנב, והקרניים, והשטן וכל מה שאתם רוצים. לא, הבחירה לא נתלה. זאת נקודה מכרעת שבה אני גם אסיים. והנקודה השלישית, הקטע השלישי, מוקיע את האנטישמיות בכל מקום, בכל צורה, בכל זמן, ואומר שהיא פשע גמור. טוב, מסמך, אין מה לומר, מסמך, אמרנו שהוא אבן דרך, השנה אני מזכירה לכם עוד פעם, מ-1965, ועוד הצהרה, בדצמבר 2015, שזה שנה וחצי אחורה מהיום, יצא האפיפיור הנוכחי, פרנציסקוס, בהצהרה, אנחנו קוראים לזה הצהרה, הוא לא קרא לזה הצהרה, הוא קרא לזה Reflections on Theological Questions Pertaining to Catholic Jewish Relations, כלומר מחשבות על שאלות תיאולוגיות הנוגעות ליחסי יהודים קתולים. לא הצהרה, אבל אנחנו כולם רואים בזה הצהרה. 30 עמוד בלי עין הרע, 30 עמוד מאוד מאוד חמים,
ומזכירים, מתחילים את ה-1965, והולכים ומזכירים עוד שורה של מסמכים, שורה שלמה של מסמכים שהוותיקן מוציא לאור, או חותם עליהם, או אם ישנם, ב-1974, ב-1985, 1998, באמצע ישנו הסכם יסוד 1993 של מדינת ישראל, שהם סוף סוף הכירו במדינת ישראל והתחילו חילופי שגרירים. ועוד ועוד, יש לי שורה שלמה של מסמכי מפתח, שכולם אומרים פחות או יותר אותו דבר, והוא שבעקבות השואה הכנסייה נדרשת לחשבון נפש ולבדיקת דרכה, לא שהיא אשמה בשואה, זה ברור, זה גרמנים אשמים והנאצים, מה הכנסייה אשמה, אבל בייחוד במסמך של 98 שגם אותו אני אפרט בהמשך, הכנסייה הניחה תשתית והניחה בסיס ויסוד למה שקרה אחרי כן. זה כבר לקיחת אשמה עצומה. אני תכף מקריאה לכם קטע. ועל כן הצל הכבד של השואה, ככה אומר פרנציסקוס ב-30 עמוד שלו, הצל הכבד של השואה חייב את הכנסייה לראייה מחודשת. וכל המסמכים האלה אומרים, היהודים הם אחינו הבכורים והאהובים. ישו היה יהודי, ומריה אין מה לדבר, מרים. וגם מרים המגדלית זוכה ליחס יותר טוב פתאום. ו-12 השליחים התלמידים ודאי היו יהודים. הנצרות לידתה ביהדות. נכון, היא נפרדה ממנה, אבל לידתה ביהדות, היהדות היא... זה ביטוי שחוזר ונשנה, היא עץ הזית העתיק, שממנו צמחו ענפיה של הנצרות. וצריך דיאלוג איתם, וצריך להיות רגיש כלפי השואה והניצולים. אתם קוראים את זה, אתם לא מאמינים. כיוון שאתם לא מאמינים, אני אקרא לכם רק קטע קטן, יש לי גדודים שלמים. אבל למשל במסמך של 74, שמנסה לפתח את ה-1965, להעביר אותו למאמינים, הם אומרים ככה, אנו מצטערים עמוקות על השגיאות והכישלונות של אותם בנים ובנות של הכנסייה בתקופת השואה. לא הכנסייה ככלל אשמה, זה אף פעם הם לא יכולים להודות בזה. וגם לא אפיפיור, אפיפיור כידוע לכם לא טועה לעולם, כולל פיוס ה-12, הוא לא טועה לעולם, אין על מה לדבר. אבל הבנים והבנות של הכנסייה כן עשו שגיאות ונכשלו בכישלונות. אנו מאמצים את הקביעה החד משמעית שבהצהרת ועידת הוותיקן השנייה, שנקראת בעת הזאת, נוסטרה איטאטה, בעת הזאת באיטלקית, בלטינית, סליחה. הכנסייה, במרכאות, הזוכרת את האוצר שהיא חולקת עם היהודים, ולא מפאת סיבות פוליטיות, אלא בגלל האהבה הרוחנית שבבשורה, מצרה על שנאה, רדיפות וגילויי אנטישמיות המכוונים נגד היהודים בכל זמן ועל ידי כל אדם. כל המסמכים האלה חוזרים על 1965, מפתחים אותו, ולשיא זה מגיע בהצהרה של פרנציסקוס מלפני שנה וחצי. ועוד הם אומרים, לבסוף, באותו מסמך, אנו מזמינים את כל האנשים והנשים בעלי רצון טוב לבחון לעומק את משמעות השואה, השואה בעברית. שואה בעברית, הקורבנות מקבריהם וניצולים באמצעות עדות חיה על מה שסבלו, הפכו לכל רם התובע את תשומת ליבה של האנושות. לזכור את החוויה הנוראה הזו משמע להיות מודע היטב לאזהרה התמונה בה, אסור להם לזרעים השוטים של אנטי יהדות ואנטישמיות להקות שוב שורש בלב אנושי. ומה עוד אנחנו יכולים לבקש? ובאמת מסמך של פרנציסקוס הוא מסמך מדהים, תמצית שלו, 8 עמודים ממנו, הובאו על ידי הקרדינל קורט קוך, שאחראי בוותיקן על יחסי יהודים נוצרים, הנה לתל אביב, ימים ספורים אחרי שהאפיפיור הוציא, זה היה ב-10 בדצמבר הוא הוציא את ההצהרה, 15 בדצמבר אנחנו פתחנו פה כנס
והקרדינל הגיע עם התמצית של הדברים וקרא לנו אותם. ובהזדמנות זו אנחנו השקנו ספר שההוצאה לאור של אוניברסיטת תל אביב הוציאה לאור, והוא נקרא בעת הזאת, כן, על שם ה-1965, וכאן תרגמנו ובארנו את כל מסמכי הכנסייה, פלוס נאומים של האפיפיורים ביד ושם, באושוויץ, בכותל, פתקים שהם הכניסו לכותל, דברים שהם אמרו בימי זיכרון למרד גטו ורשה וכו' וכו'. כל זה תורו נאסף ותרגמנו לעברית, פלוס מאמרים על פיוס ה-12, ויש הרבה עניין בספר, כי כאמור, בארץ לא יודעים. הספר ניתן, אני רוצה להשוויץ לכם, מתנה לאפיפיור, וב-20 לאפריל גם הגשתי אותו לנשיא המדינה ברוב כבוד והדר. עכשיו, מה אומר פרנציסקוס עוד שהופך את ההצהרה שלו ואת התמצית שלה לעוד יותר חזקים מ-1965 ומהמסמכים שממשיכים ומפתחים אותו לאורך השנים? הוא אומר ככה בפירוש, נוצרי אינו יכול להיות אנטישמי. הלוואי, לא? זה רעיון אדיר. נוצרי אינו יכול להיות אנטישמי, פרבוס, כי היה הנצרות, אמרנו, לידתה ביהדות. לכן הם לא יכולים לצאת נגד היהדות או נגד יהודים ולהיות אנטישמים. ועוד דבר שהוא אמר לאחרונה, וזה בהחלט זעזע את אמות הסיפים, ומהר קברו את זה מתחת ל10 שולחנות, To attack Jews is antisemitism, זה ברור. And to attack Israel is also antisemitism. נו טוב, כיוון שהוא מיד קיבל על הראש מכל עבר, לא נורא. עדיין הוא אמר את זה, אין מה לעשות. הוא כותב שצריך כבוד הדדי, רגישות, יחס לניצולים. הצלע הכבד של השואה, זה כבר אמרתי לכם, חייב חשיבה מחדש. ועוד הוא אומר, בעצם שפעולתו של המיסיון, כלומר הניסיון להעביר יהודים על דתם, כבר לא טוב. לא נראה לו ולא רצוי. היהודים הם יהודים והם זכאים לדבוק באמונתם, ולא צריך לנסות לנצר אותם. שגם זאת מהפכה. אתם יודעים שבתפילת יום השישי הטוב, יום השישי האחרון לפני הפסחה, יש תפילה עתיקת יומין שבה כתוב, והתפללו אותה, שהיהודים שהם פרפידי, כלומר מוליכים בכחש, פרפידי, צריך להתפלל שאלוהים יפקח את עיניהם סוף סוף והם יכירו באמת וכו'. אחר כך התפילה שונתה, זה שייך לסיפור, התפילה שונתה קצת בחזרה, אבל הפרפידי לפחות ירד, ופרנציסקוס אומר, פעולה של מיסיון אינה רצויה, רק ביחס ליהודים. אם רוצים לנצר כל מיני חבר'ה אחרים ברחבי העולם, בבקשה. אבל את היהודים, לא. וגם הם עם הברית, וזכאים לחסד אלוהים. וכאן הוא שם בעיה תיאולוגית חמורה, מפני שאם הם לא מכירים בישו, איך הם יהיו זכאים לחסד אלוהים? זה צריך אצבע בוהן מפאיניקית בשביל העניין הזה, ועדיין זה לא נפטר, אבל זה נאמר, זה נאמר. אוקיי, אלה שתי הצהרות, ופה יש לי כמה, ואני שואלת אתכם, למה עוד אפשר לצפות, חברים? ויש לי כמה שאלות, וכאמור, אחר כך השתלשלו את הדברים, ואיפה אנחנו עומדים היום. אז ככה. קודם כל, האם יש תגובה יהודית וישראלית לכל ההתפתחות היפה הזאת, ולמסמכים באמת מחממי הלב, אני קראתי לכם רק מעט שבמעט, מסמכים מחממי הלב האלה, האם יש תגובה יהודית? והתשובה היא, לא, אין. אין פרט לאחרי פרנציסקוס, שכבר היה באמת שיא עולמי, המסמך הזה שלו, התאגדו כמה עשרות רבנים וכתבו תשובה, ואמרו, אנחנו נענים ליד המושטת לנו, זה בטח רצון אלוהים. אבל זה 2015, כלומר, עד שהם כתבו את זה כבר היה 2016. אבל מ-65 ועד עצם היום הזה, לא הייתה אף תגובה. לא של הכנסת, לא של הרבנות הראשית. אמרתי לכם, חוגים חרדיים, אין מה לדבר, הם בכלל לא קיימים בשבילם.
לא של הממשלה, איזה ארגון יהודי. היה ויכוח, היו מגעים וכולי, אבל תגובה רשמית, כוללת, אין. אין. רק אמרתי לכם הרבנים ב-2016. למה? למה אין תגובה כזו? לפי עניות דעתי, משום שכל המסמכים האלה הם תיאולוגיה פנימית. הם ביניהם תיאולוגיה פנימית. זאת אומרת, אלה מסמכים שנועדו לחשבון הנפש ולוויכוח הנוצרי הפנימי בין צמרת הכנסייה הקתולית למאמיניה, אבל זה לא דבר ש... ואתם יכולים למצוא את כל הדבר הזה בכמה שפות באתר של הוותיקן, בלי שום בעיה, אבל זה לא משהו שהם מפרסמים בכוונה או בצורה מסודרת, הם לא מפיצים ומפרסמים, זאת תיאולוגיה פנימית, וכל פעם שהם באים ליד ושם או ניגשים לכותל, מה הם אומרים? שהם באו לחשוב ולהתפלל בשקט, והשתיקה היא הדבר הכי חשוב. אין כאן עניין פוליטי, זה עניין תיאולוגי פנימי. אז אם זה לא הופץ, ואם זה עניין תיאולוגי פנימי, גם אנחנו לא יודעים. וגם... מה? כן, אבל זה רק עכשיו. הוא בא ב-2000, אני אומרת לה, הוא בא בדצמבר 2015. זה לפני שנה וחצי, אני מדברת על 50 שנה, שחלפו מ-65 עד היום הזה. את צודקת, הוא בא וזה ו... וזה השתנה. היחסי, אני אגיע לזה בסוף, היחסים השתנו, כן? אבל עד לא הייתה. למה? כי זה תיאולוגיה פנימית, וגם כי לנו יש אינטרס אחר. מה אנחנו בעצם רוצים מהם? המסמכים מאוד יפים וטובים, אבל אנחנו רוצים, א', הכרה בסבל היהודי בשואה, ושיתנו סוף סוף לפיוס 12 על הראש, ויפסיקו לנסות לעשות ממנו קדוש. זה א', ב', אנחנו רוצים הכרה במדינה, כמדינת העם היהודי. ואכן בדצמבר 93 נחתם הסכם יסוד בין הוותיקן למדינת ישראל. זה הסכם יסוד, הוא עוד לא גמור, הוא עד היום הזה עוד לא גמור, יש המון צרות, בייחוד בענייני רכוש. לכנסייה יש המון רכוש, אדמות, בניינים, זה לא כל כך פשוט, מה הם ישלמו מיסים, מה הם יחזירו, מה לא. אבל זה מסמך יוצא מן הכלל, וגם בסעיף השני, השני במסמך, במסמך היסודי שנחתם עם המדינה, הסעיף השני אומר שיחד יאבקו באנטישמיות. יחד יאבקו באנטישמיות. כלומר, יש בהחלט, ואנחנו רוצים אבל הכרה בסבל, בשואה, הכרה במדינה כמדינת העם היהודי, הכרה בירושלים כבירתנו. ולכן, כל אפיפיור שמגיע, אנחנו בודקים בכל מילה, בציציותיו, ובכל מילה שהוא כן אומר או לא אומר, גם מה הוא לא אומר. מה הוא אומר ומה הוא לא אומר, כי אנחנו רוצים הכרה. התיאולוגיה פחות מעניינת אותנו, חברים. אנחנו יודעים, אם תיקחו אפילו את כל הסקאלה, מי החרדים עד הכי, עד נגיד המפלגה הקומוניסטית, לא משנה, מי הכי ימין, או הכי דתי, להכי פחות, כן, להכי אתאיסט, בעיני עצמנו, אנחנו עם הבחירה בהחלט. אנחנו עם בן 3,000 שנה, עם עם היסטוריה מיוחדת, מה אנחנו צריכים אישור ממישהו אחר, אם אנחנו כן או לא. אבל לא זה מה שמעניין אותנו, לא השינויים התיאולוגיים שלהם, אלא ההכרה. וכאמור, לזה אני אגיע בסוף. עוד שאלה אחת, איזה אפיפיורים בין 65 ל-2015? משכו יותר בכיוון הזה של התקרבות ודיאלוג עם העם היהודי, ואיזה פחות. לפי עניות דעתי, עד כמה שבדקתי היטב את המצב, א', מי שהיה להם קשר אישי עם יהודים, וזה רונקלי, שלא היה בארץ, אני מדברת, רונקלי הוא משנות השואה, אני איתו פותחת תכף את הסיפור, רונקלי, יוחנן פאולוס השני, האפיפיור הפולני היחידי עד היום, כן? והאפיפיור הנוכחי פרנציסקוס, שיש לו חבר אישי מבואנוס איירס, ששם הוא היה הקרדינל של בואנוס איירס. אני מכירה אותו, אני ילידת בואנוס איירס, ועשינו הכרה רצינית. מי שהיה לו קשר עם יהודים, ומי שעומד את השאלה גם, מה הוא עשה ואיך הוא עשה בתקופת השואה. הפולני למשל היה במחתרת, הגרמני היה לו עלינו בהיטלר יוגנד,
לא פשוט. כלומר, אנחנו בודקים. ומי יש לו, מי דחף יותר, מי שהיה לו יותר קשר, ומי שהיה לו עבר מסוים במלחמת העולם השנייה. עוד עומדת השאלה, מה קרה לפרנציסקוס, רבוניה של אוילום? דצמבר 2015, אנחנו בעיצומו של גל פליטים נוראי. גל אנטי, מצב רוח כללי אנטי-ישראלי. מה קרה לך, כן? ולפוליטיקות, כאמור, נגיע בסוף כשנדבר על מה קורה היום, איפה אנחנו עומדים היום. אז זה הנושא, זה הרקע. אלה השאלות, למה אנחנו לא ענינו? מי דחף את המהלך הזה יותר ומי פחות? ועכשיו אני מראה לכם מה קרה פחות או יותר משנות השואה ועד 2015. עכשיו, כמובן אפשר לשבת על זה כמה וכמה שעות, אבל על ייאוש אנחנו נגמור בזמן. אני מדברת איתכם קודם כל לשנות השואה. והשנים 1943-44 בעיקר. 43-44, אדם בשם ג'וזפה אנג'לו רונקלי, לימים האפיפיור יוחנן ה-23, אבל בינתיים הוא אפילו לא נונציו, הוא אפילו לא שגריר, הוא רק דלגדו, הוא רק שליח של האפיפיור באיסטנבול. הוא יושב באיסטנבול, ולאיסטנבול מגיעה משלחת הצלה מהארץ, לנסות להציל דרך טורקיה, לקשור את הקשרים ולהעביר ליהודים חבילות, מסמכים, תעודות מזויפות וכו' וכו' וכו', עבודת הצלה. שלא ניכנס אליה, בראש המשלחת עומד חיים ברלס, עליו השלום, אחד משני ראשי מחלקת העלייה של הסוכנות. כשכתבתי את הדוקטורט על הנהגה במלכוד שתמר הזכירה, הוא עוד היה בחיים וריאנתי אותו לאורך ולרוחב, והוא אמר, יש לי ארכיון, אבל אני כותב עצמי ספר, אז אני לא נותן לך. אני רק אומר לך מה היה. טוב, אני כמובן זכרתי, אתם יודעים שהיסטוריונים זה חבר'ה נודניקים עד הסוף, ואם אומרים לך שיש מסמכים ואתה לא הגעת אליהם, אז זה לא נותן לך עד שאתה מגיע. והוא סיפר לי בין היתר על הקשר שלו עם רונקלי, כי הם פחות או יותר התיידדו. רונקלי היה מבוגר ממנו, אבל ברלס בכל זאת היה המבוגר שבחבורה של משלחת ההצלה, שהיו חבר'ה בני 20 וכמה, אז היו טדי קולק, יהוד אבריאל, חבר'ה פרברנט לגמרי בעבודת ההצלה, ומוכנים להסתכן, וברלס לא רצה שהטורקים יסלקו אותם משם, והם היו צריכים עזרה של איזו אישיות, והוא מגיע אל אנונציו הדלגדו, אל רונקלי. והם מתיידדים, וברלס מספר לו על השואה ומסביר לו מה קורה. והרונקלי הזה היה אדם עם לב חם, אישיות. קוראים לו עד היום באיטליה אל פאפה בואנו, הפאפה הטוב, האפיפיור הטוב. אני לא רוצה להגיד לכם מי אמר לו, כן, אבל זה ברור שזה פיוס ה-12, אבל זה הפאפה בואנו. איש עם לב חם, והוא אומר לברלס, אתה תיכנס אליי, ביום בליל בערפל, מתי שאתה רוצה, אתה נכנס, הדלת פתוחה, ובאמת הוא קיים את דברו, הוא כל הזמן טיק-טק, המזכיר הלך לישון, הוא טיק-טק ושלח מברקים לוותיקן. לא שהוא קיבל תשובה, הוא לא קיבל תשובה, ועם הזמן הוא צבר טרוניה קשה ותרעומת קשה על הבוס שלו, על פיוס ה-12, ועל כל האנטוראז' שלו, שלא עונים לו, גם כשמדובר בילדים, וגם כשמדובר במשהו קונקרטי שאפשר לעשות, אין תשובות ואין, וזה זוחל שם. וכשטבעה סטרומה הוא בכה, הוא כתב, איך אנחנו יודעים, הוא ניהל יומן יום-יום. מי שכתב זה לא הוא, זה מזכירו האישי, לוריוס קפובילה. הקפובילה זה המזכיר שלו, עדיין חי וקיים בין 102. עוד אפשר לראיין אותו. הוא כותב יומן, ושם אתם קוראים שהוא בוחה, הוא כותב דברים על הסטרומה שזה לא להאמין. מביאים לו את הפרוטוקולים של אושוויץ, הוא פורץ ובכי נוראי, ושולח אותם מיד, את התמצית שלהם, שלושה עמודים, לאפיפיור. ואז, סוף סוף, האפיפיור יוצא נגד הגירושים מהונגריה לאושוויץ.
ובקיצור, הוא משהו, הבחור הזה. אני לא אמשיך הרבה. אני רק אומר שאחרי שברלס הלך לעולמו, נטפלתי לבני משפחתו של ברלס, וקיבלתי מהנכדה את החומר, וכתבתי מחקר על רונקלי, באמת עם כל המסמכים, עם צילומים של המסמכים, ואני אספר לכם רק על דבר אחד ונעבור הלאה. הדבר האחד הזה הוא שלפני שהוא היה באיסטנבול, הוא היה אחראי על יוון ובולגריה. והוא התיידד שם גם עם מלך בולגריה וזוגתו, וזאת למה? כי היה צריך לחתן אותם, והם היו פחות או יותר כמו כהן וגרושה, זאת אומרת אי אפשר היה לחתן אותם לפי ה... והוא מצא איזה שמי דרי קתוליקים, קתולי ופרבוסלבית, הוא מצא איזה מה, הוא הצליח. והוא חיתן אותם והם היו זוג מוצלח מאוד והם לא שכחו לו את הטובה. 43, קיץ 43, עומדים לשלח את יהודי בולגריה. הרכבות כבר עומדות. וכינסו אותם בערי השדה. הוציאו את המערים הגדולות לערי השדה ואוטוטו. וברלס מגיע אל רונקלי באמצע הלילה בריצה ובצעקות. אתה מוכרח לעשות משהו, אתה היית בבולגריה. כי הוא סיפר לו על עצמו. הוא מטלפן אל מלך בולגריה. ואומר לו, ומלך בולגריה באמת היה חלק נכבד ביותר מההצלה והרכבות לא יצאו. יהודי טראקיה ומקדוניה, סיפור אחר, הם כן הלכו לטרבלינקה, אבל הם לא היו בולגריה, הם היו יוון. הגרמנים סיפחו אותם לבולגריה. והוא היה המלך, חלק נכבד מזה, ויש מכתב בניירות האלה שהצלחתי לקבל, שמכתב בצרפתית, זאת הייתה השפה שלהם, מי רונקלי על כל הסיפור, איך הוא טלפן, באיזה שעה, באיזה יום, מה המלך אמר לו, וכו' וכו', מסמך יוצא מן הכלל. טוב חברים, בינתיים אנחנו הולכים הלאה, ונגמרת מלחמת העולם. רונקלי גם מאוד מאוד סייע לקראת ההצבעה באום. הוא סייע לנציגים דיפלומטיים ישראלים לעתיד, ארץ ישראלים, להגיע לרעיונות בתוך הוותיקן, לא עם האפיפיור, זה הוא לא הצליח, אבל בתוך הוותיקן כדי לגייס הצבעה, והצבעה של ארצות קתוליות, ואכן ארצות דרום אמריקה ומרכז אמריקה, ברובן קתוליות, הצביעו בשבילנו. והוא בקיצור היה עשר לאורך כל הדרך, הלוואי והיה אפיפיור בתקופת השואה. טוב, עוברות כמה שנים אחרי המלחמה, הוא ב-1958 הולך לעולמו פיוס ה-12. עכשיו, פיוס ה-12, אני לא נכנס לכל השאלה של מה הוא עשה או לא עשה בשואה, הוא בעיקר לא עשה. אבל יש על זה היום ויכוח ועוד מסמכים, והוא בכל זאת פתח את ארמון הקיץ למאות על מאות יהודים, וזה נתן דוגמה למנזרים ואחרים, ולכמרים ולנזירות וכו' וכו'. 1958 הוא הולך לעולמו, ויהודים שולחים לו, גם מהארץ שולחים מכתבי הספד ותנחומים, ותודה על זה שמנזרים הצילו אותם, מנזרים וכנסיות הצילו אותם בתקופת השואה. האמת מי, כבר מ-45 והלאה, הוא מקבל מכתבי תודה. כך זאת תמונה אחרת לגמרי ממה שאנחנו יודעים עליו. יש לא רק מכתבי תנחומים ותודות ועניינים, גולדה מאיר, עליה שלום, שולחת מכתב, בתור שרת החוץ, שולחת מכתב, מה זאת אומרת שכתוב בו, לא פחות ולא יותר ש, ציטוט, אנו משתתפים באבלה של האנושות, כאשר מות קדושים נורא הוא מת על עמנו, כלומר השואה, הרים האפיפיור את קולו למען קורבנותיו, הלוואי. עולמם של החיים בימינו התאשר בזכות קול שדיבר על אמיתות מוסריות גדולות. אני לא יודעת מי כתב לה את זה. עולמם של החיים בימינו, אמיתות מוסריות גדולות, סליחה, מעל למהומת היום-יום. אנו נתאבל על משרתו הגדול של השלום. זאת אומרת, ב-58 עוד לא יודעים מה לגמרי את התמונה של פיוס ה-12. והיא שולחת את המכתב הזה, אבל אף אחד לא אומר כלום. והם עד היום מנפנפים לנו במכתב הזה. כל פעם שאנחנו באים בטענות,
מה פתאום לעשות מנו קדוש? אומרים, אבל גולדה מאיר שלך מכתב, ועוד איזה מכתב, זה נכון. בקיצור, חברים, 58 פיוס ה-12 נפטר, ומי נהיה אפיפיור? ידידינו רונקלי. רונקלי שלנו, לעתיד הפאפה בואנו, נהיה אפיפיור. לא להרבה שנים, למרבה הצער, אבל, והוא היה מסוג הבחירות שבוחרים, אתם יודעים, חושבים שבוחרים אדם חלש כדי לשלוט מאחורי גבו, אבל הם טעו בו לחלוטין, והוא גייס את כל משאבי הכנסייה, וחתר לוועידת הוותיקן השנייה, וכינס ועידה אדירה, 3,000 קרדינלים, ארכיבישופים, בישופים, מה שאתם רוצים מכל העולם, הוא רצה מהפכה והוא השיג אותה. למשל, שיהיה מותר להם לצאת החוצה בבגדי בן אדם. שלא כולם יהיו מוכרחים להתפלל לטינית. מספיק עם הלטינית הזאת, שיתפללו עם כל אחד בשפת המקום. ועוד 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 מהפכה באורחות החיים, בחשיבה וכך הלאה. שם צומח הרעיון שאולי רחמנא ליצלן יהיה מותר לכמרים להתחתן אפילו, מי יודע. וכו' וכו'. והוא עמל בדבר הזה מ-58 עד 62 כשמתחילה הוועידה. למרבה הצער, ב-62 הוא הולך לעולמו. אבל חלס, הוועידה כבר יצאה לדרך, וכמו שכבר אמרתי לכם, אפיפיור לא טועה, אין דבר כזה. ואם הוא אמר ועידה, אז יש ועידה. אפשר לנסות, לרקח, לפה, לשם, אבל ועידה יש. ומ-62, מאפיפיור, פאולוס השישי. שתכף אנחנו מגיעים אליו אל ביקורו בארץ. פאולוס השישי מקבל עליו את ההמשך של הוועידה, ומביא אותה בהחלט לסיום מאוד מוצלח ב-65 כמו שאמרנו, אבל אנחנו עוד לא ב-65, עוד נכונו לנו עלילות לפני כן. מה קרה? ב-1961, רונקה להיות בחיים, ב-1961 מחזאי גרמני צעיר בשם רולף הוכהוט, כותב את ממלא המקום. בהתחלה בגרמנית, אחר כך ב-62 זה מתורגם להמוני שפות, וזה מחזה על פיוס ה-12, וזה כולל שם גם את אייכמן וגם את אושוויץ ופה ושם, וזאת השמצה אדירה על פיוס ה-12. לא נפרט אותה, אבל באמת השמצה והאשמה באדישות ובאיזה סדרי עדיפויות, מה הוא מתעסק עם המניות של בנק הוותיקן כשמדברים איתו על השואה. ולמה הוא העיקר, למה הוא לא יורד למטה כשהרכבת מטעינים עליה את יהודי רומא, מתחת לאף שלו, הוא לא יורד והוא לא עוצר את הרכבת וכו' וכו' וכו'. טוב, ב-61 אני מזכירה לכם גם נפתח משפט אייכמן, כלומר תפסו את אייכמן, והמחזה מצד אחד והעדויות במשפט אייכמן מצד שני מראים פיוס אחר לחלוטין מאשר ההוא של 58 מכתב של גולדה, והתמונה והשאלה של תפקידה ומהלכיה, או לא, היעדר מהלכיה של כנסייה בתקופת השואה, עולה על השולחן בכל כובדה. אז זה המחזה וזה משפט אייכמן. 1964, יהודה עמיחי, גם הוא עליו השלום, חבל, מאוד, מתרגם את ממלא המקום לעברית, והבימה מחליטה להעלות אותו על הקרשים. אלא מאי, משרד החוץ נודע לו, שולח מכתב להבימה, אז לא היו מיילים וכולי, שולח מכתב, כן, עם טלפונים בקושי היו, והוא אומר, חברים יקרים, השתגעתם. בדיוק עכשיו בוותיקן דנים בעיצומה של ועידת הוותיקן השנייה. דנים במסמך היהודי. אתם תבואו לנו עם מחזה שמשמיץ את פיוס ה-12, דרגו לנו את כל העניין. אנחנו רוצים מסמך יהודי, זה הרבה יותר חשוב, מאשר שהבימה תעלה בתל אביב את מחזה שמשמיץ את פיוס ה-12. מה לפי דעתכם הייתה תשובתה של הבימה? שפה ארץ דמוקרטית, ואף אחד לא יגיד לנו מה לעשות, בוודאי לא לאומנים, ואנחנו כן נעלה אותה. ומשרד החוץ מנסה בכל הכוחות ושולח שליחים לתל אביב
לא מסתפק במכתב, שולח שישכים לתל אביב, לנסות לשכנע אותם וכולי וכולי, וזה לא עוזר, אבל בכל זאת אצבע אלוהים כן עוזרת, והיא, המחזה נורא ארוך, כלומר, אם מעלים את כל זה על הבמה, זה 7-8 שעות. זה לא, לא צריך להשתולל. מחזה צריך להיות שעה וחצי, גג, נו, שעתיים. אז בכל מקום שאלו אותו בעולם, כל אחד קיצץ לפי הבנתו ושם את הקטעים הטובים, הפחות טובים. בקיצור, הקיצוץ אצלנו לא עבד מי יודע מה, והמחזה לא היה מי יודע מה, והוא ירד מהקרשים די מהר לרווחת, לשמחת ליבו של משרד החוץ. מה? הייתה. הייתה מומה גדולה ועיתונות. כן. תלמיד אחד שלי כתב על זה עבודת MA, על התקבלותו של ממלא המקום בארץ, והוא מצא עיתונות, את צודקת פה, עיתונות, איזה 200-300 קטעי עיתונים, רק על הסיפור הזה. טוב, אנחנו ב-64, יהודה עמיחי, תרגום, הבימה, משרד החוץ, מי מחליט לבקר? האפיפיור. שמחה רבה. פאולוס השישי מחליט בעיצומה, שכבר מתחילים להתקרב לסיום הוועידה, הוא מחליט לבקר בארץ. הברוך הוא נשתוך. מה עושים? למה? אנחנו לפני ששת הימים, חברים. הוא לא מוכן לבוא למדינת ישראל או לירושלים ולתת הכרה במדינה, אלא הוא קודם כל נוחת בירדן. ודרך מעבר מנדלבאום הזכור, למי שזכור בירושלים, עובר, הוא מגיע לשם, והוא יוצא לאורך האגדה, דרך השומרון, ויוצא בתענכים למגידו. למה מגידו? הוא רוצה לבקר במגידו, ווסיז. אמרתי לכם שהביקורים הם כאילו ביקורים תיאולוגיים, למחשבה, לתפילה, לויכוח תיאולוגי, לא פוליטיים. מה לא פוליטיים? הוא לא רוצה להיות אצלנו, זה לא פוליטי, אבל לא נורא. הוא יוצא בתענכים ולמגידו. למה מגידו? מגידו במסורת הנוצרית נקראת ארמגדון. וזה המקום שבו תתחיל מלחמת גוג ומגוג נוראה, וישו יחזור ותהיה התגלות חדשה. טוב, כל זה מובא לידיעתה של ממשלת ישראל מראש, והממשלה יושבת וקרצפת יפה את הראש ואומרת, איזה ארמגדון? מה זה ארמגדון? מה פתאום? למה דווקא על יד קיבוץ מגידו צריך העולם להתהפך? מה קרה? וזה לא, לא יודעים, פשוט לא יודעים. והאפיפיור בשלו, הוא לא יבוא לכנסת והוא לא... טוב, אבל בכל זאת אפיפיור, ובכל זאת הוא יהיה אצלנו, מה עושים? אז הייתה החלטת ממשלה לבוא לשם, הם כן יבואו למגידו, אם שזר אז הנשיא, הם יבואו למגידו, אבל לא תהיה, הם לא ישבו איתו, הם יעמדו, אוקיי? ואכן הממשלה מגיעה ועומדת יחד עם האפיפיור. ויחד עם זאת, הוא בכל זאת בא ארצה. יש פה הכרה איזושהי. ואחרי שהם עמדו איתו, ואחרי שהוא הצבן אותם נוראות כי הוא דיבר שבחים על פיוס ה-12, ואחרי ששזר עשה לו נו-נו-נו ודיבר איתו על השואה הקשות, הרב הראשי ניסים לא בא. הוא אמר, אני לא בא. זה, הוא המנהיג של הנוצרים, לא נורא, אני המנהיג של היהודים. הוא בא לבקר בו, הוא לא בא אליי, לא בא אליו. לא בא. היה סקנדל אטומי. בקיצר, כאמור, הממשלה מגיעה והביקור שם מתקיים, אבל אחר כך הוא כן נסע במכונית פתוחה, אז עוד היה אפשר דברים כאלה, ממגידו, כן, לאורך עמק ישראל וכביש החוף, חזרה לירושלים ונעלם לנו שוב דרך מעבר מנדלבאום. לאורך הדרך עמדו אנשים עם מחיאות כפיים וששון וסירה. בכל זאת, ישראל של שנת 64, חברים, היא לא במצב מי יודע מה, אם אתם זוכרים. ב-64 היו כל הבדיחות על האחרון בלוד, יכבה את האור וכו' וכו'. וסללו לו כביש, בדיוק, סללו לו כביש מנצרת, כי הוא רצה לבקר את כל המקומות הקדושים בגליל וליד הכנרת. אז סללו לו שם ופתחו בארציון, הלכו לקראתו. הוא נסע, הוא נסע, כן. הוא נסע, הכל באוטו פתוח וככה, והוא קיבל קבלת, בסופו של דבר הוא קיבל קבלת פנים נהדרת. אוקיי? והוא
והציבור בארץ קיבל את זה שהוא כן הכיר. כן הכיר במדינה, עובדה, הוא בא. וגם היא לפחות יצא דרך ירושלים, לא הייתה לו ברירה. טוב, האפיפיור חוזר ושולח מכתב תודה ארצה, ועל המעטפה כתוב, לנשיא שזר תל אביב. זהו. המעטפה עוד חיה וקיימת במשרד החוץ. לא, לא. לא, הוא יודע, הוא הרי יודע. הוא היה איטלקי? מה? כן, בהחלט. הוא היה איטלקי, הוא היה גם מקורב מאוד לפיוס ה-12, ולכן הוא, פיוס ה-12 בעצם גידל אותו, ולכן הוא דיבר עליו טובות וכו' וכו'. אבל לא הייתה כאן הכרה מדינית, ואני חותמת אותו והולכת לאפיפיור הבא, בזה שלפני שהוא מגיע ארצה, מגיעה לוותיקן משלחת ממצרים, בראשותו של קצין צעיר מאוד מוצלח בשם אנואר סעדת. והמשלחת דורשת מן האפיפיור לא להכיר בישראל בביקורו, אלא שזה יהיה באמת ביקור תיאולוגי דתי, ולא להתחיל להכיר במדינה ובכנסת ובכל מיני. אוקיי. פאולוס השישי אמרנו, ועידת הוותיקן, נוסטרה איטאטה, 1965, שמחה גדולה, משרד החוץ כאמור רווח לו, והוא ממשיך להיות אפיפיור, לא יותר מדי פעיל בקידום קידום הנוסטרה איטאטה, אם כי ב-74 יוצא מסמך מאוד חשוב, אבל לא הוא היה ממש אחראי הראשי לו, שוב לקירוב לבבות ודיאלוג וכו' וכו'. ב-78 פאולוס השישי הולך לעולמו. ובמקומו מגיע יוחנן פאולוס השני, שמה עשה? עשה מאוד יפה. לפניו היה יוחנן ה-23, זה רונקלי, ופאולוס השישי. אז הוא לקח את השמות של שניהם, ועשה את עצמו יוחנן פאולוס השני. יוחנן פאולוס השני הוא אופרה אחרת לגמרי מאשר האדון הזה פאולוס השישי. לגמרי. קודם כל אמרנו הוא פולני, מוצא פולני, ולא סתם מוצא פולני, אלא מעיירה, וודוביצה, איזה עיירה לא גדולה בפולין, שטטלה כזאת. הוא הלך בבית הספר העממי עם ילדים יהודים, כלומר היו לו ילדים יהודים בכיתה, חברי ילדות, שנעלמו כמעט כולה. חלק ניצל, הוא נשאר איתם ביחסי ידידות וביחסי מכתבים עד יומו האחרון. כשהוא בא ארצה, כן, כשהוא הגיע ב-2000, כשהוא בא ארצה, תמיד עומדים שישה ניצולים, אוקיי? אז הייתה שם שישייה, וביניהם אחד מהכיתה שלו בארצות הברית, והוא הגיע במיוחד. הוא היה אדם צעיר אז, אבל הוא היה חבר מחתרת, אנטי-נאצית כמובן, אנטי-הגרמנים. ועוד דבר אחד מכריע, שאני אספר לכם אותו בקיצור, למרות שבטוח שתרצו שאני אספר אותו יותר באריכות. אני מחזירה אתכם לרגע לשנת 42-3 בגטו ורשה, למלחמה. ילדה בשם חנלה, ואבא מנסה להוציא אותה מחוץ לגטו, לוקח את הרכוש שנשאר, חנלה הייתה בת 12-13, משהו כזה, לוקח את מה שנשאר, הולך לידיד פולני, יוצא מן הגטו, מבריח אותה מחוץ לגטו, נותן לו את כל מה שנשאר, מבקש להחביא אצלו את הילדה. טוב, הפולני לוקח את הכסף, זורק את הילדה החוצה, חורף נוראי, היא מתרוצצת ברחובות, מנסה לחזור לגטו, לא מצליחה, ומתעלפת מקור וצמא ורעב וכולי, על מדרגותיו של מנזר. הנזירות פותחות ומוצאות אותה שם, כמובן מוצאות אותה, אבא שם לה שם אחר, כן? כאילו תעודת זהות עליה, אחרת. והנזירות לוקחות אותה פנימה ומגדלות אותה. היא הייתה, היא עדיין, היום בת 88, יפהפייה, עיניים ירוקות, שיער בלונדיני. הן לא חושדות בה, הן לוקחות אותה ומגדלות ומטפחות. היא הולכת לתיכון, היא עושה בגרות, בגרות פולנית בפולין בימים היה סיפור קשה ביותר. ולקראת עוד שנה, שנתיים, היא גדלה יותר.
ומגיעים, והמנזר היה קשור במחתרת, הרבה מנזרים, הרי הגרמנים היו אנטי-קתולים, ושלחו אלפי כמרים קתולים, בעיקר לאושוויץ. המנזר הוא חלק מהמחתרת, ומי מגיע למנזר? ידידינו, שאחר כך יהיה אפיפיור, אז קוראים לו וויטילה, וויטילה מגיע למנזר עם עוד מישהו, והם מגיעים מן הסתם עם חומר, עם אלונים, עם חומר מחתרתי, ושולחים את חנלה להביא להם ארוחת בוקר על מגש. ומרוב התרגשות, חנלה מפילה את כל המגש, וכל העסק נופל, ובתוך כל האוכלים וכולי, אקדח. טוב, הם רואים שהיא רואה, הם מכניסים אותה בסוד העניינים, הם שואלים קודם את הנזירות, הן אומרות, לא, זאת בחורה, בחורונת, אבל נאמנה ומסורה, אפשר לסמוך עליה, הכל בסדר, מכניסים אותה בסוד המחתרת, והיא מתחילה, גם היא מתחילה להיות מקשרת, היא נוסעת מוורשה לקרקוב ובחזרה, היא מעבירה נשק, היא מעבירה, הנשק היה כולו אקדחים קטנים, אבל היא מעבירה ניירת פה, שם, ובינתיים, גם וויטילה וגם היא מסתכלים אחד על השני, והם מאוד מוצאים חן אחד בעיני השני. מה לעשות? הבן אדם, רק בן אדם. הוא שנאמר ביידיש, אמן שיזנור אמן, שהוא נמול דוסו יחפישת. בקיצר, הם מתחילים להתכתב כמובן, הם מחליפים תמונות, וכשמגיע יומה להתקדש לנזירה, הוא מנהל את הטקס, הוא בא ומנהל את הטקס. ויש להם יחס מאוד חם אחד לשני, אבל אין מה לעשות, הוא כומר והיא נזירה, אין פה, אוקיי? והם ממשיכים להתכתב, נגמרת המלחמה, הקשר הזה קצת נותק אחרי המלחמה, הוא מגיע שליח מן השנה כבר 46, מגיע שליח מן היישוב, מן הארץ, והשליח הזה מחכה בפתח המנזר עד שהיא יוצאת, ואומר, תשמעי, אנחנו יודעים מי את, את חנלה, שמשפחתך כך וכך, אבא, אימא, כל המשפחה נהרגה, רק אימא נשארה, ואימא לא עולה ארצה, אלא אם כן אנחנו מוצאים אותך, והיא לא מוכנה לעלות, והיא מחכה. והיא אומרת, תעזוב אותי, איזה חנלה, איזה אימא לה, איזה בטיח. אני נזירה, אני שייכת פה למנזר, הם גידלו אותי, הם טיפלו בי, אני באתי בלי כלום, אני חייבת להם הכל, אני לא באה. טוב, ההוא נדנד נדנד, ובסוף אמר לה, תראי, אם את לא באה, אני הולך ואומר להם שאת יהודיה. טוב, עזבה במפתיע, בלי לומר דבר לאף אחד. עזבה ועלתה עם האמא ארצה, ונסתה ישראלית. התחתנה עם מישהו, בן של מישהו מראשוני, פתח תקווה או כפר סבא, מישהו לגמרי צבר, נולדים שלושה ילדים, וכולי ובנים, וכולי וכולי. אחרי שהאמא נפטרה, אבל גם אחרי שפולין מתחילה להיפתח והגוש המזרחי מתחיל להיפתח ואפשר לבקר, זה סוף שנות ה-70, ואמרנו שהוא נעשה אפיפיור ב-78. אוקיי, מגיעה בסוף שנות ה-70, התחלת שנות ה-80, היא נוסעת לביקור למנזר שלה. נוסעת כאילו הביתה. היא נוסעת עם מזוודות. פולין בשנות ה-70, אוי ובוי לה, ואנחנו כבר התקדמנו מ-64 ל-78, היא מגיעה עם מזוודות, עם כל טוב וכו' וכו', ולפי עדותה, היא דופקת ומצלצלת בפעמון הדלת, ופותחת נזירה שהיא בינתיים הזדקנה ב-30 שנה, ומעלה ואומרת, אנושקה, אנחנו מחפשים אותך. נו. בקיצר, היא קושרת חזרה את הקשר, מאז היא נוסעת פעמיים שלוש בשנה. ונמצאת שם, והיא יהודיה, אבל היא קתולית, אין מה לעשות. היא סיפרה לי, היא נוסעת עם בעלה לטיול בפריז. מושיבה אותו על יד, נגיד, איך קוראים לה... לא, לא לטורפל, לכנסייה, לנוטרדם. מושיבה אותו בחוץ אל יד ספסל ואומרת, חכה רגע, אני הולך להתפלל. עכשיו, כשהיא מגיעה, הנזירות אומרות, תראי, את זוכרת כמובן את הרבה שלך, ועושה, אני זוכרת, אלא מה? הוא נהיה אפיפיור, אוקיי? אם את רוצה, את
תשאירי לנו מכתב, אנחנו נעביר לו. והיא משאירה מכתב ומעבירות לו. והיא משאירה גם כתובת. ואחר כך התשובה מגיעה מהוותיקן, לא לשם, אלא לכפר סבא. ומאז, מראשית שנות ה-80, הוא נפטר בקיץ באוגוסט 2005. כהונה מאוד ארוכה, מ-78 ל-2005, 27 שנים. ומאז, כל כמה זמן, היה נושא המכתב מהוותיקן, בולים יפהפיים דרך אגב, מהוותיקן לכפר סבא ומכפר סבא בחזרה. והכל בפולנית, בכתב יד. הוא הפציר בה לכתוב ספר על קורותיה, והיא כותבת, והוא נותן לה, הוא נותן לספר את שמו, כוכב בין צלבים. יש עליה סרט, יש ספר, והם בקשר. והיא מספרת לו על מה שקורה בארץ, ועל הבנים שלה, ומה הבנים שלה הולכים לצבא, ומה קורה, ומלחמות, ושמחות. הוא רואה את הארץ דרך מכתביה של חנלה, אוקיי? הוא גם מזמין אותה פעמיים לוותיקן, לא נעים לי להגיד לכם. הוא מזמין אותה פעמיים לוותיקן ונותן לה מתנה שרשרת פנינים. זה לא צחוק. זה אפיפיורים לא עושים. בקיצר, הוא האפיפיור, עכשיו נעזוב את חנלה בשלום. היא חיה וקיימת, היא באה לכיתה, היא הביאה את כל הקלסר עם המכתבים ותמונות וכו' וכו'. הוא האפיפיור הראשון שיוצא לאושוויץ, הוא מניח שם זר. הוא הראשון שהולך לבקר בבית הכנסת הגדול ברומא, והרב הראשי, זה נורא יפה, זה לא רחוק, זה 2 קילומטר, והרב הראשי אומר, לקח לך 2,000 שנה לעבור 2,000 מטר. זה יפה. והוא הוא מגיע ארצה לביקור. ב-2000. ב-2000 הוא כבר מבוגר ולא הכי בריא בעולם, אבל בין ששת המקבלים עומדים גם החבר הילדות שלו וגם חנלה. והיא אומרת שהוא מתקרב אליה והם לוחצים ידיים עוד פעם וכו' וכו' וכו', לוחצים ידיים ארוכות, והוא אומר לה, חנלה, השמנת. בקיצר, הוא יוצא לאושוויץ והוא בבית הכנסת הגדול. הוא בימיו, 93, נחתם הסכם היסוד עם מדינת ישראל. ובית הכנסת גם אמרנו, והוא מדבר בטקס, הוא יוצא לוורשה לציון מרד גטו וורשה, והוא והוא והוא. יש לנו ממנו ככה ותרגמנו כל מה שיכולנו. עכשיו, האם זאת השפעת עברו כחבר מחתרת במלחמה? האם זאת השפעת חבריו הילדים היהודים שאיתם הוא שיחק והיו שכנים שלו? האם זה השפעת מכתביה של חנלה? כל זה ביחד. אבל הוא עשה הכי הרבה, בינתיים מכולם, לקירוב הזה ולהוצאת עוד מסמכים שיצאו ב-88, אמרתי לכם, הוא ב-98 הוא כותב מסמך אדיר, שלא הוא ממש כותב אותו, אלא לפי הפרוטוקול לא הוא יכול לכתוב את זה לוועדה. ועדה לענייני יהודים קתולים. בוותיקן. זה מסמך עצום שנקרא "אנו זוכרים הרהורים על השואה". זה 1998, והרעיון המרכזי הוא היסטוריה של כל היחסים הלא טובים בין יהודים לנוצרים, בייחוד לקתולים, ואמירה, כמו שהקראתי לכם, זה באותה הרוח של צער עמוק על מה שעשו נוצרים, לא הכנסייה, אני מזכירה עוד פעם, אי אפשר להגיד שכנסייה טעתה, אי אפשר דבר כזה. אבל מאמינים נוצרים, כן? וזה 1998, זאת אומרת, על סיפו של המילניום הבא. ובמילניום הבא הוא מפציר במאמינים לשנות את היחסים ולפצוח בדיאלוג כמו שצריך עם העם היהודי וכו' וכו'. זה מסמך בין הבולטים ביותר בכל המסמך ידה. אוקיי. חברים, מה אפשר לעשות? גם הוא הולך לעולמו, אתם יודעים שבכלל אפיפיור גומר להיות אפיפיור רק כשהוא עולה השמיימה בדרך כלל, ומעט מאוד מהם התפטרו לפני כן. ומי מגיע? בנדיקטוס ה-16. בנדיקטוס ה-16 גרמני, כלומר ממוצא גרמני.
אז ישר הוא קיבל נקודות שליליות בארץ, עוד לפני שהוא הספיק לזוז. מה זה גרמני? הוא היה בהיטלר יוגנד. אז הוא היה בהיטלר יוגנד. כל נער ונערה היו בהיטלר יוגנד. זה לא אשמתו שהוא היה בהיטלר יוגנד. מה? כן, חצי יהודים, לא ממש... כן, חצי יהודים, רבע יהודים. מישלינג זה יותר חצי חצי, אלה היו לרבע ולשמינית. גם אלה שבוורמאכט היו רבע ושמינית. כן, יש ספר, החיילים היהודים של היטלר, אבל הם לא ממש יהודים, זה לא ממש יהודים. הוא היה בהיטלר יוגנד והוא אפילו גויס כשהיה 16 וחצי לוורמאכט בפרפוריה האחרונים של גרמניה. בקיצור, הוא לא מוצא חן בעינינו, אין על מה לדבר. וזה למרות שהוא כותב ספר יוצא מן הכלל, הביוגרפיה של ישו בשני כרכים. ביוגרפיה של ישו. ובביוגרפיה של הזו, הוא מסיר שוב מאיתנו את האשמה ברצח ישו, או בצליבתו, וזוכה למכתב יוצא מן הכלל יפה, מלא אחר מאשר אביגדור ליברמן, בתור שר החוץ, וגם מנתניהו, הוא מקבל משניהם מכתב שמודה לו בשם העם היהודי, המכתבים מודים לו בשם העם היהודי, שהוא עומד על כך שאנחנו לא צלבנו את ישו. והספר הוא באמת מצוין, אבל זה הרבה לא עזר לו. כשהוא מגיע הנה לביקור, יורדים עליו מכל הכיוונים. ומתחילים מביקורו, מנאומו, סליחה, בלוד. למה בלוד? הוא לא אמר 6 מיליון, והוא לא אמר זה ולא אמר זה. בסדר, הוא אמר את זה אחר כך ביד ושם. ואחר כך הוא היה בכנסת. לאן שהוא זז היה לא, לא, לא טוב. לא טוב, לא טוב. והוא גם היה להבדיל מרונקלי, ולהבדיל מיוחנן פאולוס השני, שהיו אנשים פתוחים ולבביים, הוא היה צנון סגור כזה, וגם פאולוס השישי היה כזה, למרות שהיה איטלקי, וגם זה היה מאוד מכונס בעצמו. טוב, אני, תראו לכם, אני כתבתי מכתב לארץ, וזכיתי לביקור של השגריר האיטלקי, להגיד שזה לא הוגן. זה לא הוגן. הבן אדם היה בהיטלר יוגנד, אז מה? כולם היו בהיטלר יוגנד. ב-16 וחצי גייסו אותו, ב-44-5, גרמניה גייסה את כל מה שידעה, מי שרגליו עוד נשאו אותו. זה לא שהוא התנדב לאסס או משהו כזה. והוא גם ברח בהזדמנות ראשונה, הוא לא היה כזה חייל גיבור. מה אתם רוצים? חוץ מזה בא אפיפיור, רבותיי. לביקורים האלה יש חשיבות אדירה. לזה שהם באים ליד ושם ומניחים שם זר ונושאים תפילה, אפילו אם הם טוענים שאין לזה שום משמעות מדינית, יש לזה. וזה גם יפה מאוד נגד הכחשת השואה. בא אפיפיור ושם זר. על מה אנחנו מדברים? הזכרתי במאמר שב-1904, הרצל, עליו השלום גמרו, מגיע לאפיפיור פיוס העשירי ברומא, ואומר לו, אני מתחנן לפניך, תכיר בשאיפותיה של התנועה הציונית, מה שאנחנו כרגע רוצים, זה 1904, זה אחרי פוגרום קישינב, שהעניי היהודים במזרח אירופה יגיעו לאיזשהו מקום מבטחים, אנחנו לא מבקשים מי יודע מה. ופיוס עשירי אומר לו, סורי, אתם לא הכרתם בישו, אני לא מכיר בכם. זהו. ועד היום, אגודות של מכחישי שואה, כולל מל גיבסון, עם הסרט שלו, ייסוריו של ישו, הם חברי אגודת פיוס העשירי. כלומר, זה אגודות שונות, אבל הם כולם גם חברים באגודת פיוס העשירי. אני אולי בסוף אגע בחצי מילה במל גיבסון, נרו יאיר. בקיצור, אני כותבת, תראו לאן הגענו מפיוס העשירי לבנדיקטוס ה-16. הוא מגיע, הוא מגיע לכנסת, הוא מגיע ליד ושם, הוא בא ארצה בכל הכבוד, יש הסכם עם הוותיקן, אז תפסיקו, טוב. הוא בא ליד ושם, אני הייתי שם, והוא דיבר. עכשיו שוב, הוא די מלמל שם לעצמו ולא... זה לא עבר, אתם מבינים? זה לא יצא החוצה ולא נקלט, למרות שהוא בהחלט אמר כל מה שהיה צריך.
וזה שהוא היה גרמני, עדיין יצבן את כל אנשי יד ושם מלמעלה למטה, אין מה לעשות. וכשנגמר הטקס, אנחנו תקענו התקווה שהתקרה עפה. מין מחאה כזאת, למרות שבאמת זה לא הייתה אשמתו. אוקיי, בנדיקטוס ה-16, כפי שאתם יודעים, התפטר. וזה מפני שערימה כזו של צרות נפלה על שולחנו, שהוא באמת לא יכול היה לפתור, גם צרות כספיות ומעילות בבנק הוותיקן. גם כל פרשת הפדופיליה בכנסייה, שטעותה מתחת לשטיח, ולאחרונה התחילו סרטים על זה, ושכחתי איך קראו לסרט מדהים. לא מזמן, על נזירה באירלנד. והפדופיליה הזו שיותר ויותר ממנה מתגלית, זה יותר גרוע מפדופיליה, מפני שזה מעילה באמון של מי שאתה מגדל אותו. ועוד צרות אחרות, כן, ועוד היו לו צרות. הוא נזכר במישהו, הוא ביקר בטורקיה, ואמר, לא פחות ולא יותר, שהאסלאם הוא דת אלימה ומטיפה לאלימות. נו, בזה הוא בכלל חרץ את גורלו. וגם הוא ניסה להחזיר לחיק הכנסייה חלקים ממנה שעזבו אותה, שעזבו ב-70, אחרי 1965, חלקים בתוך הכנסייה הקתולית שלא הסכימו עם המסמך היהודי. ואמרו, מה זאת אומרת, הוא לא צלבו את ישו, ועם בחירה, מה השמחה? הם עזבו, והם הקימו לעצמם אגודות נפרדות, כולל אגודה בשם המשפחה הקדושה, שאביו של מל גיבסון, חבר מאוד מרכזי בה. ב-2002, הבמאי הידוע קוסטה גברס, זה שעשה גם את זד על יוון ואת נעדרים על ברזיל, על צ'ילה, עשה סרט על האפיפיור, ועל פיוס ה-12, הוא לקח את ממלא המקום ועשה מנו סרט, לא הצגה, עשה מנו סרט, והסרט שוב תרם לתדמיתו הגרועה של פיוס ה-12. 2004 בא מל גיבסון עם ייסוריו של ישו בתור תשובה. ויצר את הסרט הזה שהוא 24 השעות האחרונות בחייו של ישו, אוקיי? והוא מנסה להפוך את קערת ה-1965 על פיה, ולומר, א', כן, הנה, מה זאת אומרת, תראו איך הם דחפו לצליבתו, ותראו איך הם לא עם הבחירה, יש שם סצנה שיוצא ברבש, ברעבה. שהוא נוראי, זה פושע נוראי ונראה נורא, ועל ידו ישו... והם בוחרים בזה ולא בזה. איזה מין... שאי אפשר לבחור בהם. ויש שם המון אלמנטים אנטישמיים מימי הביניים. בקיצור, מל גיבסון מנסה להפוך את הקערה בחזרה על פיה. ובנדיקטוס ה-16 אומר, כמה זמן יהיה קרע בכנסייה? אנחנו כבר שנים מתקדמות, כן? הוא ביקר כאן ב-2009. אני רוצה להחזיר אותם לחיק הכנסייה. התחילה צעקה נוראית, מה אתה רוצה להחזיר אותם לכנסייה? הם כולם מכחישי ישועה. תפתח את האתר של פיוס העשירי. ואז הוא נאלץ להתנצל ולהגיד שלא עשו עבודת מתה כמו שצריך, ופתחו את האתר, ואוי ובוי למה שכתוב שם, פרוטוקולים של זקני ציון, בקרשת שואה ומה שאתם רוצים. וזה נשאר תלוי ועומד. והם לא חזרו לחיק הכנסייה, או לא הוחזרו, ובייחוד לא הבישוף וויליאמסון, בישוף אנגלי, שהוא עומד בראש התנועות האלה, ועוד אחד צרפתי לפברה, לא חזרו. מגיע פרנציסקוס, פרנציסקוס סיפור אחר לגמרי, זה התפטר, הגיע פרנציסקוס במקומו. פרנציסקוס א', הוא מארגנטינה, לטיני, בחור עם... אתם מכירים אותו? עם חבר יהודי, מאוד קרוב חבר נפש. רב אברהם סקורקה, שדרכו הוא התקרב עוד בבונוס איירס מאוד להכיר יהודים ולהוקיר אותם וכולי וכולי. והוא, בין יתר מעשיו הטובים, כותב את ההצהרה שאיתה אנחנו פתחנו את ההצהרה הגדולה הזאת. אוקיי, עד כאן הגענו פחות או יותר בשלום.
אבל אני רוצה לשאול עוד כמה שאלות לסיום. איפה אנחנו עומדים היום? לאן, ולאן זה ילך? לאן זה ילך אני לא יודעת. אבל סוף סוף הרבנים ענו, כן? וזה 20-30 רבנים מהארץ, מארצות הברית, חתמו על מסמך, אמרנו שמקבל את היד המושטת מהוותיקן, כי זה בוודאי רצון אלוהים. טוב, זה היה רצון אלוהים כבר מ-65, אבל לא נורא. חוץ מזה, יש יותר ויותר תחושה, צריך לומר את זה, זה אנחנו רואים הרבה מאוד במעקב אחרי אנטישמיות ואחרי יחס ליהודים, יש הרבה יותר התקרבות בין יהודים לנוצרים לאחרונה באירופה, לא במישורים המדיניים והפורמליים, אלא קהילתיים, שכונתיים וכולי וכולי, מגמה של התקרבות מול האסלאם הרדיקלי. זה גם הולך, התחיל ללכת עם אסלאם מתון, עם קהילות מוסלמיות מתונות. אז יש, גם זה ישנו, ישנו יחד. יש עוד דבר והוא, בין איפה אנחנו עומדים היום, שיש התקרבות. ויש המסמכים, ויש אווירה אחרת לגמרי בין מי שעוסקים בהתקרבות הזאת. אחרי שבאותו טקס בבית הנשיא שהגשתי לו את הספר והיו שם ארכיבישופים ורבנים והיה משהו יוצא מן הכלל, ניגש אליי הממונה על המנכ״ל של הרבנות הראשית והזמין אותי למקום שנקרא בית הגליל. בית הגליל, דומוס גלילי. משהו חדש מעל הר האושר בגליל. זה חדש לגמרי. זה יוחנן פאולוס השני כשהוא היה כאן אמר, אני רוצה שפה יקום משהו. וחבר'ה, זה בניין משתגע. יפה יפה. זה בית ספר לכמרים, אבל זה גם מקום לכנסים ועניינים. והיה שם כנס שאליו באתי. 200 רבנים ו-200 כמרים. חבר'ה, מי שמע דבר כזה? עכשיו, הם לא רק הלכו לקראת וערכו, היה דבר מאוד יוצא מן הכלל יפה. הדלתות, הידיות של הדלתות, הכל מזכוכית, הכל פתוח לכנרת, הכל קשתות כאלה, מלא אור, זה יוצא מן הכלל מבחינה ארכיטקטונית. הידיות של הדלתות היו צלב, שאתה תופס אותו ומסובב ודוחף את הדלת. עכשיו מה, הרבנים לא ייכנסו, מה יהיה עם הצלב הזה? אי על כן, תחשבו רגע על צלב, הם הוסיפו חתיכת עץ, שהפכה את הצלב לארבע. אתם מבינים מה אני מתכוונת? כן. צלב, הוסיפו לו חתיכה ככה, וזה נהיה ארבע. ואז כולם יכלו להיכנס בשלום. כלומר, זה היה ממש יפה. זה היה ממש יפה. ש? כן. ולא כמו צלב, בדיוק. פלוס שלנו הוא לא ככה, נכון? היה שם דבר שמאוד תפס את לא רק את העין, את הכלל. כל הרבנים הגיעו עם אשתם, עם אשתם החוקית, שגם היא הייתה שם הכנסת אורחים בלתי רגילה, ולמה לא? והכמרים נבוך הגיעו כל אחד לבד, וזה לא... ההבדלים היו אדירים, אבל עדיין הפגישה הייתה נהדרת. עכשיו, יש בעיות פוליטיות שאני מונה אותן ממש ממש בקצרה. למה האפיפיורים מגיעים לביקור? זה לא רק בגלל עינינו היפות ולא רק בגלל השואה ולא... הנוצרים במזרח התיכון הולכים ומדלדלים מחמת המציק המוסלמי. בבית לחם יש עכשיו רבע, מה שנתנו את בית לחם תחילה, נשארו שם רבע מהנוצרים המקוריים והם באים לעודד אותם. ולהגיד, לא, אנחנו באים ואנחנו... ומדברים עם ממשלת ישראל שתעשה מה שהיא יכולה. בסדר, אנחנו שומרים על המקום ו... לבנון, מצרים, מה עם הקופטים במצרים? אז עיראק, בקיצור, הם באים גם מהבחינה הזו. צריך להגיד עוד דבר, שהקהילות הנוצריות במזרח התיכון הן ערביות במקור, ערבים נוצרים. ושלוש,
למעלה ממחצית המאמינים הקתולים היום, יש 1.2 מיליארד, למעלה מהמחצית הם בדרום ומרכז אמריקה ועוד ארצות של העולם השלישי, אפריקה, מזרח אסיה וכולי, שהם מסורתית, ובהנהגת ברית המועצות פעם, מסורתית הם פרו-פלסטינאים, כן? אז בעצם בואם ודיבורם אל הקהילות הנוצריות, הם מתחברים אל המאמינים הקתולים שהם פרו-פלסטינאים. כלומר, יש כאן גם אנחנו וגם לא אנחנו, כן? כי הם, האפיפיור צריך לשקול את כל שיקוליו, זה לא פשוט. ועוד אני אומרת לכם, בנדיקטוס, אחרי שהוא החליט שהאסלאם זו דת אלימה, דת שקוראת לאלימות, הם נזהרים ב... אוקיי. לסיום אני רוצה להגיד לכם ככה. זה רעיון שלי, אז הוא על אחריותי. מה זאת אומרת, אנחנו, העניין הזה של ב-1965, אנחנו עם הבחירה. שאנחנו נשארנו עם הבחירה. אני, עכשיו, הם כל הזמן אומרים, זה תיאולוגי. אנחנו רק באים להתפלל, כל המסמכים שלנו, זה מחשבות תיאולוגיות. עזבו ענייני מדינה, יש לנו שגרירים, זה ביניהם. אבל זה לא ככה, כי תחשבו שנייה. אם הם אומרים שגם אנחנו עם הבחירה, והבחירה לא ניטלה מאיתנו, זאת אומרת שהעונש שכאילו בגללו יצאנו בו לגלות, הוא לא היה צודק. אנחנו לא צריכים להישאר בארצנו. ויצאנו, אוקיי, אבל עכשיו אנחנו זכאים בהחלט, אם אנחנו עם הבחירה והם מודים בזה, לשוב ארצה בהמוננו ולשגשג את מדינת ישראל. זאת לא הצהרה תיאולוגית, זה מה, אם עושים לזה אצבע, זאת בהחלט הצהרה פוליטית לחלוטין, שאנחנו עם הבחירה ולא איזה עם מקולל וארור וכולי וכולי. ואם אנחנו גם נבין את זה, שבעצם זה מה שהם אומרים מתחת לשולחן, כן, ולא אומרים בגלוי מכל הסיבות הפוליטיות הידועות, אז, והם מוציאים לאור את כל המסמכים האלה ואת כל ההתקרבות הזאת, אז יש פתח גדול להידברות. במאי 2005, או אני כבר שכחתי, או 2005, לא. במאי מרץ 2016 הייתי בווינה ובקהילה היהודית עם אוניברסיטת וינה, שגם אצלם הייתי במחלקה התיאולוגית, נתתי הרצאה על כל הסיפור הזה, והקרדינל של וינה בא לפתוח את ההרצאה. זה דבר שלא נשמע, קהילה היהודית התעלפה. מה זה קרדינל? לא היה צריך לסדר לו את הידית של הדלת, הכל היה בסדר. אבל בא הקרדינל של וינה ופתח את ההרצאה. וגם הגיב עליה, ואחר כך שלח לי מתנה את הקטכיזם הקתולי, את ספר כל התקנות הקתוליות, וכתבתי לו תודה רבה, אבל שיקח בחשבון שאני לא מתנצרת. וזהו. טוב, יאללה.